טבלה מעניינת על ל"ג בעומר, וקשר מעניין ביותר לספירות שלא קשור ל"ג בעומר, כמובן העוד שבעוד המפורסם, אבל כפי שנראה גם בספרים, ספרי חסידות ואחרים, כתוב שזה גם קשור לכתר. אם כן, ל"ג בעומר, האש הגדולה במירון, וכמובן הקהל הרחב שבא להיות, להשתתף, מאות אלפים כידוע, ממש חוגגים את היום המיוחד והנורא הזה, שיש אומרים שהוא כמו יום כיפור, עד כדי כך הקדושה שלו. ומה שרואים פה עוד מאוד מעניין, תכף נראה בטבלה, את הספירות שקשורות לחג הזה, שבעצם זה היסוד של הזוהר. הזוהר זה רז איבב, זה רז סוד של איבב, מי שיודע איבב אותיות משם השם שמרמזות על השגחה בעולם. ואי, כפי שכתוב בסרים, זה בחינת יד עם חמש אצבעות. אם כן, מה כתוב פה? למרות שספירת העוד היא בין הספירות התחתונות, שבספירות מובא בחסידות, כי העוד, ספירת העוד שורשה בכתר, ובמידה מסוימת היא קשורה לכתר יותר משאר הספירות. אם כן, לא יאומן. אם כן, כתר, הוד, והחשיבות של היום הזה, כמובן כתר, הספירה הגבוהה ביותר. אם כן, המעניין ביותר ומאוד משמעותי שממש בטבלה הזו שתראו, יש הופעות ממש מינימליות של הדברים. יש לכם פה בלג בעומר, אפשר לראות בלג בעומר, אור, איזה אור? אור כף. הגמרא אומרת כף זה לשון כתר, גם הצורה של הכף היא צורה של כתר, לא יאומן. ממש מרמז שבלג בעומר האור הוא אור שקשור לספירת הכתר, בדיוק מה שכתוב בספר החסידות, וגם מילה כתר מופיעה, כתר נון, שזה גם גימטריה 620, גימטריה של כתר, שער נון, כן, שער נון זה כמו כתר, שער נון 620 וכתר 620, לא יאומן. והתאריך שמופיע פה גם, נראה תכף, חי אייר, כן, חי אייר הופיע פה, ויחד עם זה התאריך מופיע כמובן היסוד של אור תורה. והזוהר הוא אור תורה, זה המינימלי בכל התורה כולה, לא יאמר, והפגישה הכי טובה עם ל"ג בעומר. כן, אור תורה, מסתכלים עוד פה, יש את הזוהר, והארי שמפרש את הזוהר, לא יאמר לו יחד, וזה העניין של העוד, כמובן ספירת האור שקשורה לו. זה מראה גם הלימוד חשוב, כמובן של הארי שפירש את הזוהר, ובחינת העוד. יחד עם זה, יש פה גם השנה, מאוד מעניין, ה-ת-ש-ע-ו, יחד נראה את השנה, ה-ת-ש-ע-ו, אמרנו גם ש... לפי הדעה שסופרת את השנים מבריאת אדם הראשון, השנה הזאת היא תשע"ו. אנחנו מונים בעצם מבריאת העולם, אבל אדם הראשון זה תשע"ו. וכן, החגיגה נפלאה והקדושה מסביב כמובן מאוד גדולה, וגם ידוע שכתוב בספרים שהרבה ברכות, הברכה מופיעה פה, תכף נראה. ו הגאולה, יום הגאולה, הגאולה, ממש הגאולה, זה הגאולה רוחנית, עם הרשב"י ביחד, מופיע פה הרשב"י. ומסתכלים עוד, רואים פה את הקבלה, הקבלה, מופיעה פה אפשרות הקבלה, מופיעה הקבלה, שזה היסוד גם למצוא, הקבלה, הרי כולם מופיעים. יחד עם זה,
כפי שראינו הרבה ברכות ביום הזה, המילה ברכה מופיעה כאן במרכזה, והמקום מירון, מאוד מעניין מירון, שאלו אותו במרכז, ממש את מירון, שאלו אותו ממש את מירון, מירון, בתוך ל"ג בעומר במירון, ובאופן כללי, כפי שאמרנו, ההופעה של כל כך הרבה מילים שקשורים, כמובן, לל"ג בעומר, קבלה, ארי, חייה, אור תורה, שקשור לכתר, שהכל קשור, זה הוכחת ההוכחות הברורות ביותר, חזקות ביותר,